יצאנו לדרך לפני 5 ימים בתכנון המבצע. היום כוח של הימ"מ בשיתוף היחידה המבצעית של השב"כ איתנו במעטפת, ביכולת המאפשרת גם לקיים, גם להוציא לפועל וגם לחלץ. היו יכולים להיות מלא מקרים ותגובות, ואני רוצה להגיד לכם שאני פשוט גאה בכם. תראו כמה עם ישראל גאה בכם, אוהב אתכם, מסתכל עליכם ורואה בכם כדוגמה. והיום במחויבות שלנו להביא הביתה את החטופים, הבאנו 4 חטופים במבצע יוצא מן הכלל, לא בלי מחיר. איבדנו לוחם ימ"מ בלחימה הזו ובמבצע הזה, אבל ברמה הערכית והמוסרית עשינו את כל מה שאנחנו יכולים כדי להחזיר הביתה את החטופים, ואנחנו נמשיך לעשות את זה. יש כרגע 120 חטופים עדיין בעזה, ואנחנו לא נעצור עד שלא נביא הביתה את כל החטופים. לזה אנחנו מחויבים. אנחנו גם מחויבים להשמיד את האויב מהצד השני ולפרק את התשתית התת-קרקעית והעל-קרקעית שלו. ככה אנחנו עושים כבר 8 חודשים, ונמשיך לעשות את זה. ומי שעושה את זה יום יום, שעה שעה, זה אתם. בגבורה, בנחישות, והכי חשוב, ברעות. ורק לדקה, לשמוח, ויאללה, ממשיכים קדימה ודוחפים קדימה. אני גאה בכם. אם הייתי יכול לחבק כל אחד ואחד מכם, הייתי מחבק כל אחד ואחד ואחד מכם. אוהב אתכם וגאה מאוד